שלום לכולם, שמי ג'רמי המעולה והמצוין, וגם בגלל שאני הקוסם הכי טוב בעולם, הרמאי. לקסם הזה אני צריך לנדב ולנדבת. את? אתה, לא, למעלה, כן. אתה, בוא לכאן. קוראים לקסם הזה do as I do, תעשה מה שאני עושה. אתה יודע איך לשיר? נגיד ש... טוב, תעשה מה שאני עושה. אוי, שכחתי משהו. צריך להרבב. מה להרבב? מה להרבב? תבחר חבילה. זה? כן. בטוח. כן. בטוח. מה השם שלך? כן, כן. גבריאל. גבריאל. בטוח שאתה רוצה. כן, בטוח. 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 כן, כן. כן. טוב, בגלל שאנחנו חברים, נכון? כן. זה הרבה בשני, אני הרבה בשחר. אוקיי. תראה איזה ירוף מקצועי. ממש ממש טוב, כן? אוקיי, עכשיו תשאיר עוד פעם. נאסיך? כן. תודה רבה למתנגד שלי, גבריאל!